שלום בנות, אוקיי, אז היום בר יקרה עם 39 חום, ככה יצא במדחום של המטפלת, אבל משום מה, ברוך השם, בלי עין הרע בן פורת יוסף, היא נראית סבבה לגמרי, מטיילת לה כאן ועושה לנו כאן רעשים וכל מיני... משחקים, וואי, אימא לי, אני לא מאמינה שכל כך הרבה מהמנורה לא הגבעתי מהאור שלה. טוב, אז בננות, הסרטון הזה, חוץ מזה שאני ממש ממש אוהבת איך שאני לבושה, אני אראה לכם את זה עוד מעט, וזה כאילו, עם הבטן זה עוד נראה ככה כיפי, אבל בהחלט, הסרטון הזה פה בשביל המטפחת המשגעת והיפה פייה הזאת, היא הקצפת, המושלמת הזאת, מה רואים לי כאן מתחת אז את הסרט נפח? הקצפת היפהפייה, תראו איזה דבר יפה. אתם יודעות מה אני נהנית? שהכל זה עבודת יד. שאת הכל לא צריך לקשור, אלא לובשים את זה בשנייה אחת, ופשוט מאוד יוצאים, כאילו לא צריך לקשור ולהתאמץ, ולעשות את כל איך אומרים, עיצובים האלה, אלא פשוט... לשים ולצאת. אז דבר ראשון, מה שיש עליי כמובן, זה הבריטון עם הסרט מונח לקה, מהשיער וממטפחת שהוא לא זז והוא נוח בטירוף. הקוקו שלי כאן, אז הנפח שלי יושב כאן גבוה, אבל אפשר לעשות אותו גם ככה נמוך עם קוקו נמוך. אני רוצה לראות לכם את זה בשני וריאציות. אני אראה לכם את זה עם הסרט ובלי הסרט. אני קודם כל אראה לכם את זה בלי הסרט, כי אפשר לשים... תראו איזה מגניב. אפשר לשים את זה כזה ככה, עדין, תראו איזה הבדל למה שיש לנו קודם, רגע. הנה, ככה זה נמוך, קלאסי, וקודם זה היה הרבה יותר גבוה ויותר מרשים. ובעצם ברגע שאני שמה את זה גבוה בלי הסרט, אז זה גם עדין כזה, כיפי ויפה. אפשר שזה יהיה ליום יום, אפשר שזה יהיה לשבת כל אחת לפי מה שהיא אוהבת, אבל הסרט נפח נותן כל כך, כל כך... הרבה סגנון שונה, שזה ממש חשוב שכל אחת תדע מה מתאים לה, עם הסרט או בלי הסרט, אם היא אוהבת יותר מלא. אתן רואות עכשיו כאילו זה יותר אפילו נראה קצת עדין, פחות וואו, ועם הסרט זה נותן יותר נוכחות. עכשיו אני רוצה להראות לכם את זה עם הסרט נפח. אנחנו מורידות את זה, ואני שמה את הסרט נפח ככה מעל. והמראה שאני מקבלת הוא ככה יותר עם נוכחות, יותר מלא. שלום לך גברת, אוי אוי אוי, הנה הטלפון, והנה האוזניות, והנה המשחק שלך. נראה לכם כבר את ברבו. והנה הקצפת המשגעת הזאת כשהיא גבוהה. אתן רואות פה יש יותר נפח, זה יותר מלא. ברוך השם, זה המטרה. את כל הסגנון שלך. תודה, תודה, נשמה. ברוך השם. הנה, יצאו דברים חדשים. קיבלת את ה... את הסגול ויולד כבר נגמר. כן, כן, הסגול ויולד נגמר. זהו, רציתי, אז זוכרת אחרי דיור, בצבע טבעי, מוקה כזה. נכון, יש אותו. אוקיי, אז זה כיף לקבל כזה טלפון מלקוחה שברוך השם כל כך מרוצה מהדגמים ונגמרו כל כך הרבה דגמים חדשים. אז אנחנו חוזרות לקצפת הכחול היפהפה הזה שיש עליי עכשיו, עם הסרט נפח, כך הוא נראה כשהוא גבוה, עם הסרט נפח, וכך הוא נראה שהוא יותר נמוך. אני יותר אוהבת את זה עם הסרט נפח, אני חושבת שהוא מקבל יותר צורה, גם האחורה שלו מאוד יפה. אפשר לראות מכל הצדדים, ויש לנו עוד דגם הסרטון הזה, אז תמשיכו לצפות. כל כך אהבתם אותו, כל כך... נהניתם ממנו, רכשתם אותו, סיימתם אותו כל כך מהר. זה הדגם רדי אור, פרח, והקאמל נגמר כל כך מהר, וגם השחור הזמנו לכם עוד, והוספנו לכם אפור, והוספנו לכם עוד צבע כחול. מה דעתכן על המושלם היפה פה הזה? דגם אור כחול אף פעם לא לנו במלאי, והנה, זה הזמן שיהיה. זה כל כך... יפה, ואיזה כיף ללבוש אותו ככה תוך שנייה. מה דעתכן? תראו כמה הוא עשיר ואיך הוא יושב מושלם.
אני אוהבת את זה, את האמת, לגובה, אבל גם לצד הוא משגע. נראה לכם אותו גם לצד. לא, תינוקת, רגע. תינוקת נוגעת לי בטלפון. ובצד אנחנו מלבישות אותו מאחורה, בצורה כזה, ומושכות אותו. ויש לי כאן עודף, אז אני פשוט מקפלת את זה. למה יש לי עודף? כי אין לי ברטון מאוד גדול. הנה, פה אני מקפלת את כל זה. וואו, איך זה יפה. גם לצד לבריאות חיים שלי, גם לצד, וואי, זה כל כך מושלם מכל כיוון. פשוט אין מה לומר. מושלם, אני לא יודעת אם איזה דגם יישאר, או עם הכחול הקצפת, או עם הכחול פרח אור. אז תכתבי לי בתגובות מה יותר אהבתן. שתיהם נמצאים כמובן באתר שלנו, עולים 180. תרכשו לכם, זה דגמים שלא חוזרים למלאי, אלא אם כן אנחנו שוב פעם מחדשים את הבדים, ולא תמיד זה קורה. האור, אני מאוד מאוד מקווה שבעזרת השם יהיה לנו מספיק בשביל כולכן. הקצפת יותר קלאסי והקצפת יפהפייה. בקיצור, אני כל כך אוהבת שיש כאלה דגמים יפים ועשירים. אז תודה בננות על כל הפרגונים. תכתבו לי בתגובות מה הכי אהבתם. יש לך משלוחים גם בארץ וגם בחוץ לארץ, וזה הכל. אז נתראה בסרטונים הבאים. אם אהבתם את הסרטון, תעשו לנו כמובן לייק ותשתפו את זה לחברות. ביי ביי. הבטחתי לכם את בר ברבו. שלום! איזה יהושע פרוע. מה שלומך? אוקיי, זו הפעם מהממת שהבטחתי לכם. כן. לא תיארתי לעצמי שהבית הזה יעלה עליי, אבל שיחק אותה. והמטפחת משגעת. וזה כל כך יפה שזה צנוע, וכאילו הג'קט והסמלה, אין, אני משוגעת על הלוק הזה, והנה ברוסה לי פה בלגן, אז אני אצטרך לפרד. ביי ביי.